בקבוצת תהליך אפיון משותף עם חברת ביומטיק, בו הוגדרו יכולות המערכת הרצויות. למשל, קצב האריזה, בעיות האיכות בהן נטפל ומגוון המוצרים אותם נארוז. במקרה של מרים שוהם, מדובר ברימון, קלמנטינה, אבוקדו ומנגו. כמו כן, נקבעו מגוון האיכויות, אליהן יש למיין את הפרי. אצלנו במרים שוהם ישנם 7 רמות איכות שונות, ואף יותר. מערכת ה-QA Smart של ביומטיק מאפשרת את זה. באמצעות יכולות הבינה מלאכותית AI, אנו יכולים למיין את הפרי לפי פרמטרים רבים כגון גודל הפרי, קוטר, משקל, צבע הפרי, נזקים קיצוניים כדוגמת שצפים, סדקים, מכות שמש ונזקים כתוצאה ממזיקים. כל אלה ניתנים לגילוי אונליין בעזרת מערכת ה-QA Smart. בנוסף לכך, מערכת ה-QA Smart מאפשרת לשלב בין הפרמטרים לשלב. היתרונות הבולטים של QA Smart ויכולת הבינה המלאכותית שלה הן ממשק ידידותי, דיוק במיון ובמוצר הסופי, ביצוע המיון עם פחות כוח אדם ובקצב מהיר יותר, שלא מתאפשר בשיטות מיון אחרות. האפשרות ללמד את המערכת בעזרת Deep Learning AI על בעיות נוספות אותן רוצים למצוא. בנוסף, יש לנו קשר ישיר וטוב 24/7 אל מחלקת התמיכה וההנדסה בחברת ביומטיש. בעזרתם אנו משפרים את המערכת באופן רציף.